זה מאוד מסוכן. אי אפשר לי. אם אני חד וחלילה ייפול על הבטן, אז זה יכאב לי. נכון. אי אפשר לי, רק עכשיו לגדולים. נכון. תראה לכולם עכשיו איך זה, אתה גיבור, וואו. זה המוסה שלי. תגיד משהו עכשיו לחברים שלך. שלום חברים, אני יכולה... וגם לאבא תגיד. אני לא רוצה אבל להגיד. למה? אתה לא רוצה להגיד? שלום אבא. גבוה גבוה תגיד. שלום אבא. תגיד, אתה רוצה, אתה רואה? אני יכול גבוה גבוה. ומה עשית היום? תספר לאבא. הוא מסתכל עליך. ומה עשית? ושיחקתי עם חברים. וישבתי את המשחקים שעוד מעט אני אקח אותם הביתה ואז אחזור לפארק ששם טבוע. הבנת? הבנת? אז תגיד עכשיו לאבא ביי ביי אבא. ביי ביי.